בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן בבית של משפחת מאיר, שיהיה לכם אור כמו השם משפחה שלכם. בעזרת השם אייל ונטלי הזוג, יהיה לכם זוגיות מושלמת, טובה, נצחית לעולם ועד, אמן ואמן. זה גם מקום להגיד מחילה לאנשים שהם בבית סיפרו לראות את השיעור הזה, ובגלל בעיות קליטה, אני כבר הגעתי לפה חצי שעה לפני הזמן, אבל בעיות קליטה ככה דחו אותנו עד לרגע זה, ובסוף יצרה גדול, סימן שגם השיעור הזה בעזרת השם יהיה גדול כנגד יצרה בעזרת השם. אנחנו בעזרת השם היום נמצאים כאן בצל התפשטות המחלה, הנגיף הזה שנקרא קורונה. אנחנו במקום לדרוש בבית כנסת מול מאות אנשים, אנחנו פה מול בודדים, כמו שאנחנו ככה מצווים. אז אנחנו פה היום נמצאים בשיעור באמת מיוחד, שהוא המשך למה שקורה היום. אני תמיד אומר את זה בשיעורים שלי, תמיד הנושא של השיעור שלי, אני מאוד משתדל שיהיה אקטואלי וענייני, עם תוכן למה שקורה ביום יום שקשור להיום, וכך גם היום אנחנו עדיין בצל ההתפשטות, לפי מה שאומרים המומחים, שהולכת ומתפשטת בקצב מסחרר, ובאמת באמת מרעידה אנשים, מפחידה אנשים, מפחידה גופים, מפחידה עולם שלם. ולמה זה קורה? היום הנושא של השיעור הוא יהיה מידה כנגד מידה. למה זה קורה? מי שיפתח את העיניים ויראה למה זה קורה, יראה מיקי את הקדוש ברוך הוא. אר יעוף שלי, מי שפותח את העיניים ומסתכל מה קורה, והוא באמת בעיניים של, אין קשר ליהודי, בעיניים של בן אדם, מאמין קצת, מבין מעט, ורוצה להשכיל הרבה. מי שפותח את העיניים מבין דבר אחד, מה שקורה כאן היום, זו המידה היחידה שלא בטלה בעולם. כל המידות בעולם בטלו, מלבד מידה אחת, והיא מידה כנגד מידה. מה צעקו כל השנים האחרונות? הרי לעולם, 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 נכון, שמטרת המדינה וראשיה היה לעקור יהדות מישראל. זה לא סוד. גדולים, קטנים, רחוקים וקרובים מבינים את זה. אבל בשנים האחרונות רואים את זה ממש. מה הייתה המטרה בשנים האחרונות, במיוחד בשנים האחרונות האחרונות, שנה, שנתיים האחרונות, השנה האחרונה, כל עניין הבחירות אפילו. הכל היה נגד הדת והדתה. מה צעקו, מיקי? צעקו, די להדתה. מספיק עם ההדתה. פה יותר לא תהיה הדתה. אין יותר הדתה. מה הקדוש ברוך הוא עשה? את אלה שצעקו נגד הדתה, הקדוש ברוך הוא מוציא מהפה שלהם, הדתה. אלה שצעקו, לא, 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 היום צועקים, כן, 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 כן. אלה שטענו שאנחנו לא רוצים מדינה של הפרדה, היום מפרידים אותנו. אלה שביקשו מאיתנו די לעשות הפרדה מגדרית, הפרידו אותנו עם גדר. עוד שנייה תהיה גדר מחוץ לשער, מחוץ לבית, מחוץ לעיר, מחוץ... היום יש גדר כבר בשדה התעופה, אין לאן לצאת, אין לאן לנסוע. היום אתה כבר מגודר, מבודד, מתוסכל, לבד, מתבודד, רואה שיעור תורה. מי גורם לזה? אלה שהתנגדו להדתה. אתה רואה היום מידה כנגד מידה. אומרת הגמרא, כל העולם, אז זה נוהג על פי מידות. ויש מידה אחת שהקדוש ברוך הוא לא ביטל מכל המידות. והיא מידה כנגד מידה. כל מה שהתנגדו, שקיים בתורת ישראל, בדת משה וישראל, כל מה שהתנגדו שיתקיים, היום הם אומרים בפה, תקיימו את זה. רק בלי להגיד את המילה אלוקים, כי יש להם כוחי ועוצם ידי. השתבח שמו, היום אתה רואה, מיקי, את כמות האהבה שיש לתורה. היום אתה רואה את אנשי החסד האמיתיים. היום אתה רואה באמת מי אוהב תורה. אנחנו, מי חלם שאני אגיע לבתים, יש לי 2-3 שיעורים ביום, מי חלם שאני אגיע לסלון מצומצם, מוגדר, שאסור לעשות יותר מכמות אנשים? מי חלם שאני אהיה אצל המתוק הזה, אצל רבי אייל הצדיק הזה? מי חלם שפה אני אהיה אצל משפחת מאיר, אצל נטלי הצדיקה? מי חלם שאני אשב פה עם החם והחמה, עם הגיס? מי חלם שאני אשב בשולחן אחד? האמת, אנשים בבית לא רואים את השולחן, אבל עם שולחן כזה קשה לדרוש,
קשה למשוך את הדרשה יותר מדי, שולחן שיש בו את כל התענוגים של העולם, בן פורת יוסף. מי חלם? היום אנשים צמאים לדברי תורה. תראה איזה מערך של צוות, בן פורת יוסף, חמישה אנשים, כדי להקים שיעור תורה, להעלות אותו בלייב. עזוב שיצא הרע נלחם, אבל בעזרת השם, זה כבר יופיע תוך שעות במקומות שצריך להופיע. הם היום מושבתים. הם היום השביטו מדינה שלמה. אבל יש שלושה דברים שאי אפשר להשביט אותם לעולם. ככה כתב הקדוש ברוך הוא, ככה מביאה המשנה, ככה מביאה הגמרא בסנהדרין. יש שלושה דברים שרבי אייל אי אפשר להשביט. אתה יכול להשביט תחבורה ציבורית. אתה יכול להשביט גם, אתה יכול להשביט הכל. שלושה דברים לא תשביט. זה תורה, בזכותכם היא כאן חיה וקיימת. ובזכות אנשים בבית. זה מצוות שאנחנו פה מקיימים. וזה מעשים טובים שבזכות השיעור הזה יתרבו ויגדלו הרבה יותר מבימים הקודמים. וזה חסד. זה חסד של אמת לעשות שיעור תורה. זה חסד של אמת עכשיו לבוא בפסח ולתת לעניים אגונים שצריכים באמת את הצדקה ואת את הקמחה דפיסחה. את זה לא יעצרו מאיתנו. יעצרו כדורגל, יעצרו הכל. מה אי אפשר לעצור? את מה שבזכותו העולם מתקיים ממנו. תורה, מצוות ומעשים טובים. הם יכולים לצעוק גם לסגור בתי כנסת, הם יכולים לסגור אותם. אבל הם לא יסגרו ממני וממך תפילה. הם יסגרו אולי מאיתנו מקווה, אבל אנחנו נלך לטבול בים, במעיין, במים. הקדוש ברוך הוא מביא תחלופה לכל מה שקשור לתורה, מצוות ומעשים טובים. את זה אי אפשר לסגור לנו בחיים. ומי היום רוצה שנקיים את ההלכה? אלה שצעקו, די להלכה! נגד הדתה, היום הם הדתיים הכי גדולים במדינה. הם הולכים לשמור שבת, ישתבר שמו. אומר, אמר השם, תורתי לכם, נתתי לכם הלכה לקיים. וזו הייתה הדתה. היום ישתבח שמו, משרד הבריאות, מצווה אותנו לקיים אותה וזו חובה. אומר הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. איזה בושה שאנחנו עכשיו כביכול מקיימים ציווי בשר ודם ולא קיימנו את ציווי מלך העולם. איזה בושה זו ארי. איזה בושה זו מיקי. הנביא צפניה כותב בג' ו'. אני אראה לגויים. אני אראה לכם על ידי הגויים מה אני מסוגל לעשות בעולם. איך הרבתי חוצותם, מבלי עובר נצדו, הרי הם מבלי איש מהן יושב. אומר הנביא צפניה, יבוא יום, והקדוש ברוך הוא יקרות את כל הגויים, הוא ישבית אותם, הוא יפנה אותם, הוא ישים עליהם חרב, הוא יחריב אותם, הוא יגרום להם להשתגע, והם לא יודעים כבר איך לתפוס את זה, מאיפה זה. ויהיה מצב שמבלי עובר נצדו הרם. לא יהיה בערים, לא יהיה אדם שהולך ברחוב. לא יהיה אדם שיעני את האוטו יצא החוצה. מבלי איש מהן יושב. לא תראה אפילו אדם יושב בחוץ. כולם יהיו בתוך הבית. אומר את זה הנביא צפניה. אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. אומר הקדוש ברוך הוא, תראו מה אומר הנביא צפניה. אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. תראו את מה שהשם עושה בעולם, קחו מוסר. אל תגיד, טוב, זה רק וירוס, זה יעבור. לא, זה הווירוס מת השם. אל תגיד, טוב, עכשיו ראיתי משהו, אין סתם ראיתי. אין סתם שמעתי. אין סתם קרה לי. אין סתם המתנו. יש לו זה סיבה. יש לקדוש ברוך הוא סיבה. והסיבה שכולם היום משותקים, אומר הנביא צפניה, תבינו, אך, אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. תראה את מה שאני עושה בעולם, קח מוסר, מה אני רוצה. זה מה שאני רוצה. מה שקורה היום, זה מה שאני רוצה. מי שהיום יתרגל למצב הקיים הזה,
ויוהב את המצב הקיים הזה, זה אדם שיוכל לחיות במצב הזה לנצח. כי זה הולך להיות מינימום ככה. המצב הזה שאתם רואים היום בחוץ, שתבינו. הם תמיד הוציאו אותנו החוצה. היום הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו חזרה לבית. הם רצו שנהיה כמו כל העולם. היום רוצים שנהיה מבודדים עם משפחה, עם ריבון העולם. תבינו, אומר הקדוש ברוך הוא, מה שאני עושה היום, זה הכנה למה שיקרה בעתיד. מה יקרה בעתיד? אני מנקה את הארץ. אני מנקה את העולם. אני עושה סדר עולמי חדש. שתבינו, מה שקורה היום זה סדר עולמי חדש. זה הרצון, זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, כל מה שקורה היום. ואם לא נתעורר מזה ונבין, ותיגמר המגפה, המחלה, הדבר הזה, קורונה, אנשים יחזרו לסורם, עכשיו הנה, עוד מחלה שעברה, עוד וירוס קטלני שנגמר. יש להם טעות גדולה. כי זו רק הכנה למה שהולך להיות בעתיד. מה שאתה רואה היום, זה לא דמיון. זה לא דמיון. זה לא סרט בהוליווד. זה אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. הגמרא ביבמות, המלבים, רש"י, המצודות, הם כותבים על צפניה ג' ז' שם, מה זה אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר? הם כותבים מה השם רוצה. השם רוצה שנפחד ממה שהוא מראה לגויים, שלא יבוא עלינו. לא שניכנס לפחדים, רק שניכנס לפחד, שאם נתנהג כמוהם, אנחנו נחווה ונרגיש ונעבור את מה שהם מרגישים. אין הקדוש ברוך הוא מביא פורענות אל העולם, אלא בשביל ישראל. שאני מביא להם מכה, זה רגע לפני שאתם מקבלים. שאני מביא להם איזה מחלה, זה רגע לפני שאני מביא את זה אצלכם. כל מה שאני עושה, זה אני שם את כל המכות על הסובבים לפני שאני מסובב את זה עליכם. כי אתם לא תהיו דומים לגויים. ידמנו, אנחנו נהיים מיום ליום דומים לגויים. בושה וחרפה. בנים של מלך. בנים של מי שאמר והיה עולם, הוא באפצ'י אחד. באפצ'י, גמר את העולם. בשיעול אחד, גמר את העולם. כמה התחננו לאנשים, אל תלכו לקזינו. תפסיקו עם הקזינו. די עם הקזינו. במקום לשים $10,000 בשנה או בחודש בקזינו, שימו את זה לאנשים שאין להם מה לאכול. אין להם מה לשתות. כן, רבנו, אתה צודק, תשמע, זה כולה $5,000, רבנו, כולה $2,000, כולה $5,000, זה רבנו, זה בקטנה, אנחנו שמע, זה הנאה שלנו, רבנו. כמה אתה בשנה מבזבז? $30,000-$40,000, ולפעמים גם, אתה יודע, בכללי אני יודע שאני מפסיד $30,000-$40,000, אבל רבנו, בקטנה, רבנו. אתה צודק, זה בקטנה. אני מכיר בני תורה שמ-$30,000-$40,000 בשנה, הם חיים כל השנה. וחיים כל השנה. ואתה מפסיד, ממית, במקום להחיות? אתה יכולת בכסף של הקזינו להחיות בני אדם. לתת להם מזון, לתת להם חיים, לתת להם חשמל, מים. הלכת, אמרת? במקום להוציא טוב עם הכסף, הלכת והפסדת? במקום לעשות מצווה עם מה שנתתי, הלכת, עשית עבירה? אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני אסגור לך את הקזינו. לראשונה בתולדות אמריקה. יש עיר שנקראת עיר לס וגאס, עיר החטאים. העיר הזו מלאה בניוף זימה, קזינואים, וכל
פגם עבירה ועוון אפשרי. ואתמול בארצות הברית הודיעו רשמית שכל בתי הקזינו נסגרו. וברוך השם שיש לא מעט יהודים שעכשיו בזכות זה יישארו בבתים, יישאר להם כסף בכיסים, ופה המבחן שאלוקים אומר. האם הכסף של הקזינו עכשיו איפה ילך? במקום קזינו לחסד, או שתמתינו שזה ייפתח מחדש? זה המבחן שלנו. סגרתי לכם תחבורה ציבורית עכשיו. ונניח שזה ייגמר, הכופרים הרי לעולם לא נרדמים. תמיד קמים עלינו לחלותינו, אבל הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. שסגרתי לך את התחבורה הציבורית עכשיו, לא רק שעוד, כל השבוע, מידה כנגד מידה. אתה רצת ביום שבת, סגרתי לך כל השבוע. עכשיו השאלה שאני שואל אותך אומר בורא עולם, אחרי שזה ייגמר, אם זה ייגמר, כשזה ייגמר, מה אתה עושה עם זה? אתה עולה על אוטובוס בשבת, או שאתה אומר, אלוקים כבר רוטט לי, אני מבין, אבא, אני על אוטובוס בשבת לא עולה יותר. רציתם שלא נעבוד רציתם שנעבוד כל השבוע גם בשבת, ארי. עכשיו השביטו אותנו לא לעבוד כמעט כל השבוע. ושזה יחזור, ואני אחזיר, והכל יחזור. השאלה שלי אם אתה תחזור לעבוד בשבת, שתבין, אבא, אתה כבר רוטטת לי. אני לפעם הבאה לא צריך ציווי של בשר ודם. את הציווי שלך הבנתי דרכם. זה השאלה. כאוס בחנויות. אף אחד לא יוצא לקנות בגדים. את אף אחד לא מעניין עכשיו כובעים, נעליים, חולצות, מכנסיים. כולם מסתדרים עם מה שיש, ארי? כן. כולם, איילוש, כולם מסתדרים עם מה שיש? מה היום קונים? רק מזון. אוכל. למלות את הקררים, את הארונות. לסבוע, לאכול, לשתות. אומר הקדוש ברוך הוא שזה ייגמר, אתה תבין את מה שרציתי להסביר לך? שמה שיש לך מספיק לך? האם הבנו שזה מה שהשם רוצה? שנפחית בגשמיות? נפחית בבגדים, בביגוד, בהנהלה, בהלבשה? ובמקום זה נקנה רק את מה שצריך? ניתן למי שאין והוא צריך? אתה יודע איזה טרוניה? אתה יודע איזה דבר קשה זה בשמיים? שאדם קנה לעצמו חולצה בכמה מאות ואלפים בזמן שיש שחרים שבמחיר של החולצה? חיים חודש שלם, חיים שלמים. עכשיו אני סגרתי הכל! שאני אפתח מחדש, אתה תבין את זה? תבין, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רק רוצה, תראה, תיקח מוסר. אני מבקש עכשיו ממך דבר אחד, קח מוסר ממה שאני עושה. יש פה אדם נורמלי שהולך לחופי הים? אף אחד לא הולך לחוף ים. למה? אסרו עלינו חופי ים. אומר הקדוש ברוך הוא, שמעת מה הם אסרו? זה אני אסרתי. שאני אפתח בחזרה את הדרך לים, אתה תלך לחוף הים? אם אתה הולך, סימן שאתה לא הבנת את המוסר שאני הבאתי. אני הבאתי לך מוסר לא ללכת לשם. כי אני לא אוהב את המקום הזה שם. ואתה עכשיו, אחרי שאני פותח מחדש, אתה הולך לטבול שם? לשחק עם הילדים שם? או שוב לראות את מה שאני בוכה משם? אם אתה עושה את זה, סימן שלא הבנת. בסיבוב הבא, זה כבר לא יהיה שיעול ושבועיים וחודשיים. זה שיעול אחד ואתה נופל. זה טיל אחד משמיים, אתה לא נמצא. אמרתי לך, תראי אותי, תקחי מוסר. זה מה אמרתי. אמרתי לך, תראי אותי, תקחי מוסר. אתה לקחת מוסר מה שאני הראיתי? הראיתי לך שתבין, אתה הבנת? אנשים לא הולכים לבריכות. לא בריכות חמות, לא בריכות קרות, לא ג'יקוזי, לא הולכים לבריכות. אחרי שזה ייגמר, אתה תחזור לבריכות? או שהגיע הזמן שתלך לבריכה עם ברכה? אתה לקחת מוסר מה שאני עשיתי? אתה הבנת שאני פועל מידה כנגד מידה?
נתתי לך עוד הזדמנות, אולי כנראה האחרונה. עכשיו אני רק מראה לכם איך הולך להיראות העולם שלי. נקי, בן פורת יוסף טהור, קדוש, שקט, דממה, אפילו הצל לא על הבמה. משפחתי, לא יוצאים, אין יותר כלום. דוד המלך, תהילים בדלת, כותב דוד המלך, יושב בשמיים, ישחק אדוני ילעג למו. צחקתם עליי, להגתם לי, השפלתם אותי ואת הילדים שלי, דרכתם עליהם, רמסתם אותם. אומר תיקוני הזוהר, גמרא עבודה זרה, רש"י, מלבי, מצודות, שערי תשובה כותב, רציתם נגדי, צחקתם עליי, אתם כולם צחקתם, להגתם, נלחמתם בי. עכשיו אני בשיעול קטן, באפצ'י קטן, אני אפרק את כל העולם. לא טילים, דניקי, לא סקאדים, גראדים, צבע אדום. לא, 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 אין שום צבע. הצבע היחיד זה הצבע הלבן של הגיר של הבית. עכשיו אתם תירדו. המביט לארץ, ותירד. כולם רועדים. עכשיו אתם תשתתקו. אתה תסתגר. אתה תצעק, אבא. ואני אשב יצחק. יושב בשמיים, ישחק אדוני, ילעג, אה? למה? צחקתם עליי, ארי. צחקתם עליי. רציתם אותי חרת. בר מצווה? כדת משה וישראל, הרי את מקודשת לי. כותל? כיפור? שמחה לוי בשבועות? מקווה פעם בחיים, היא אמרה, לפני החתונה היא תובלת, אחרי זה היא שחררה שיש מקווה, זהו. רציתם אותי בקטנה, ככה, בקטנה, ככה. שריכם, שנה אבלות, שבעה יושבים. עלה, בקטנה. קיבלתם אותי במלא. קיבלתם אותי פול. יש HD רדי, יש פול HD. דבר כזה עוד לא היה בישראל. ישראל השתבח שמו, הולכת לשמור שבת, אה? וגם אם לא ישמרו, הם יזכרו את השבת הזו כל החיים. אתה יודע מה זה בני גנץ? גבי אשכנזי? בוגי? יאיר לפיד, הבן של טומי? ועוד כמה כופרים עם כיפונת? יעשו שבת עם אחמד טיבי! השתבח שמו לעד. השתבח שמך לעד. אני מתאר לעצמי, זהבה גלאון, תמר זנדברג, ניצן הורוביץ. עם הדגל יעשו שבת. פרק הדש, הרי מה אני? מי שלא רואה את הקדוש ברוך הוא משוגע. רבי אייל, מי שלא רואה את הקדוש ברוך הוא משוגע? רבנו, משוגע. כל מה שאתה מבקש בשיעורים, שתבח שמו בשיעור אחד, מיקי! שתבח שמו לעד. שתבח שמך לעד. שתבח שמו, רבי אייל. מי שלא רואה את הקדוש ברוך הוא, אני אומר לך, זה עיוור. זה, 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 זה שפנפן. שפן לא קטן. איך לא לראות את הקדוש ברוך הוא? אני אומר לך, אתה רואה חילונים מתנהגים כמו דתיים, אתה בא, אתה רואה מישהי מעבודה בא לחוס דויד, הוא אומר לה, אני שומר נגיעה. בחר במרץ, שומר נגיעה. שתבר שם הולד! שתבר שם הולד! שבת, בוא נצא לבלות! לא, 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 אני שומר שבת, מה קרה? אתמול בחרת כחול לבן, שומר שבת.
למה אתה שומר? לא, השבת תשמור עליי. ככה אמר ביבי, השתבח שמו לעד. כמה אמרת להם לא לפתוח לשבת לכל העסקים? כמה אמרת להם לא לפתוח, להגיע, לא לפתוח? השתבח שמו. היי, השתבח שמו לעד. כמה הקדוש ברוך הוא אומר, די, די לקזינו, די לגזל. סגר להם אותו. די לנידות, די לנגיעות האסורות. סגר להם את הנגיעה, שמרו נגיעה. כמה השם צעק, די למצוות שהפכתם לעבירות. סגר להם את האירועים, ארי. בר מצווה, בר מצווה, מה המצווה שאתה בר מצווה, דני? מיקי, מה המצווה שאתה בר מצווה? להניח תפילין, לעלות לתורה. מה עשו מזה? עשו מזה בכי רע להשם. היום בר מצווה זה הפקה של כמה מיליונים. היום בר מצווה זה, אתה רואה, אמא באה לבר מצווה עם בגדים של תינוקת. אין בגדים. ככה חוגגים בר מצווה? אמא לא מתלבשת ביום שהילד מלביש על עצמו תפילין? הפכתם את המצוות שלי לעצב? חתונה במקום דת משה וישראל זה נהיה דת ישו ומריה. זה נהיה דת הוללות ומסיבות טבע. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו מסוגר לכם את האירועים. נשים באות לברית מילה, חותכים את העורלה. סגולה לראות את הברית, לתיקון הברית ולשמירת הברית, שזה ברית קודש לנו. הברית זה עוד בינינו לבין השם. זה הקודש שלנו. המוסלמים עושים את זה תוך כמה שבועות. הנוצרים עושים ברית. כל העולם מחכה אותנו. ואנחנו ביום של הברית, נשים נכנסות לברית חצי לא לבושות. עכשיו גבר מסתכל עליה, במה הוא פוגם אחרי שנייה? בברית! בשביל זה הבאתי ברית, סוגר לכם את הבריתות. יעשה אבא, מועל, הסנדק, אך פה, אך שם, אך משם, אך פה, אך שם, 10 אנשים. למה ביקשתי מכם? די ללכת להופעות, לשירים האלה, אל תעזבי אותי, אני לא יכול בלעדייך. יש לי איזה תלמידה אמרה לי, יש לי יצרה, אני חייבת הופעה, אני חייבת הופעה. אתה לא מבין איזה חוויה זה לראות אותו שר? אבל זה אסור, זה עירוב, זה נשים נוגעים בגברים, זה יוצאים משם עם קריצות, עם דיבורים, עם זה, עם פאק, עם נגיעות, עם... מה השם עשה? אין הופעות יותר. ביקשתי? צחקתם עליי? עכשיו אני אסגור לכם. עכשיו אני אצחק. ואללה, די אצגר את העסק. יום מנוחת השם. האפיפיור, האפיפיור אומר לך, יום מנוחת השם. יום תודה לאל. היום שלי. ששת ימים, תעבוד. תעבוד, תפרנס את המשפחה בכבוד, תלמד תורה. תהיה. אבל ביום השביעי שבת והיא נפש. וביום הזה כפרתם, ביום על היום הזה צעקתם, על היום הזה התחרפנתם, ביום הזה דקרתם. אומר את הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני אדאג שכולכם תשבו בבית בשבת. אני אסגור לכם את השבת, אני אסגור לכם גם את כל השבוע. חודשיים האחרונים, שלוש האחרונים, כמה דיברתי לשון הרע, מיקי? די עם הלשון הרע, די עם השיימינגים, די עם זה, די כבר, די לקרוע אחד את השני, די לגמור אחד את השני. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא עצרתם? שימו מסכה. שימו מסכה. סגרו את הפה. אתם הולכים לחוף במקום לטבול, לשמח את הילדים, הולכים, הולכים לפרק בית וגם את הילדים. די אמרתי לכם החופים המעורבים, די. לא הקשבתם? השר אריה דרי, פירוש מפורש נתן, שר הפנים, יש איסור על איסור לרדת לחופי ים. עונת הרחצה, השתבח שמו, לא תיפתח. כשעונת הרחצה נפתחת, יש רחצה שלמה של דמים. בגידות, זימה, ניוף, מרות אסורים. אומר הקדוש ברוך הוא, בטוב לא הבנתם? סגרתי לכם חוף, חוף פתוח! הים, האוקיינוס או של... לא הולכים. איך אומרת הגמרא? עם ישראל,
עם סגולה, שונה מכל העמים, והבדלתי אתכם מן כל העמים, והייתם לי עם קודש. ואנחנו מברכים ברוך המבדיל בין קודש לחול. העם מבדיל בין קודש לחול. עלינו נאמר. בין ישראל הגויים. בין אמונתנו לאמונתם. בין דתנו לדתם. בין יום השביעי לששת ימי המעשה. בין קודש לחול. אני מבדיל אתכם. אתם לא רוצים להיות מובדלים? רוצים להיות כמו הגויים? תיאטרון? קומדי? סטנדאפ? סינמה? סרטים? כדורגל, כדורסל, טניס, יורו, אולימפיאדה, חרטה, מה לא? הכל סגור! עכשיו תהיו יהודים! אפילו היוונים! אין להם תרבות יוון אצל היוונים. אפילו ניקוס ורטיס לקח חופשה. חלט. גליקריה! חותמת אבטלה. אפילו היוונים! תרבות יוון, היא נעלה להם. הר הקדוש ברוך הוא, אני ביקשתי מכם לא להתנהג כתרבות יוון. לא הקשבתם? תזכור לכם. איך? That's it. עכשיו, תהיו כולם כמו נייק. Just do it. תעשו את מה שאני אומר. אך, קדוש, בשטבח, מי שלא רואה את זה משוגע. מי שלא רואה את זה חייב, חייב דחוף כמה כדורים. כל שעה. ספק אם לא צריך, קשירה בכפייה. השתבח שמוק, לא, אין לו עזקה, לא חמאס, לא חיזבאללה, ולא אינשאללה, כלום. דבר פשוט. אל תתקרב אל הטבע. השתבח שמוק, רבי אייל, זכיתם. זכיתי, אני זכיתי. זכיתי בבית הקדוש הזה. זכיתי שיש אנשים כמוכם. שדאגו שלכל הצוות הזה פה, בעזרת השם ככה, שנגיע לכאן, לעשות את מה שנשאר לנו לעשות. וזה תורה, מצוות ומעשים טובים. אין יותר מזה כלום. לא נשאר כלום. וגם אם שוב יפתחו הדלתות והשערים והבחוץ, אם לא נבין מזה עכשיו מה השם רוצה מעמך, זה הסוף של כולם. עכשיו אנחנו עוד יש לנו את השעיה של הזמן לתקן. אבל שיבוא הנגיף, הדבר, איך שאומר הרד"ק, בפתאומיות אנשים ילכו. פתאום יפלו. ככה כותב הרד"ק. יבוא דבר לעולם, שאיכשהו ייכנס בתוך האדם, לא יהיה לו זמן. פתאום יפול. זה כמו עכשיו שיש טיל. אם הוא ייפול, אתה גם תברח, אני לא יודע איפה תברח, אם הוא נפל עליך, זה לא משנה, אתה גמר את הסיפור. זה שעכשיו היית בריא 30 שנה, לא ראית רופא ונפל לך טיל, זה אומר שאתה תחיה, לא! יבוא דבר כמו טיל לראש! אם הוא ייכנס לך לגוף, אתה 10-20 שניות, אתה, התגדל והתקדש שמר הבא. הקדוש ברוך הוא ינקה את העולם. אם עכשיו לא נבין, חבל. זה, last chance. זו הזדמנות האחרונה. להתנתק מהגשמיות, ליצוק תתה, להיות ברוחניות, ולהבין מה השם רוצה. אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. משפחת מאיר הקדושה והתאורה. חם, חמה, אחים, השכנים, המתוקים. שניסו לעזור לנו פה עם, עם האינטרנט הקווי. כל הצוות היקר שלי שנמצא כאן היום, אילן, שלומי, מיקי וארי, הבן האהוב, הילד האהוב שלי. אני מאחל לכולנו שנתעשה כל חיינו ברוחניות, ושהגשמיות הזו היא פשוט תהיה לנו
עזר לקיום הרוחניות. ושכל חיינו נתעסק בתורה, מצוות ומעשים טובים. כשנפטרים, לא לוקחים איתנו לא חולצות, לא נעליים, לא בגדים, לא כספים, לא אירוויזיון, לא ליגה, לא יורו, ולא יורו 2010. לוקחים איתנו תורה שעשינו אותה כאן היום. מצוות שאנחנו קיימים בכל רגע שמדברים אותה. ומעשים טובים שאין מעשה יותר טוב מלחזק את עם ישראל לשוב לאבינו שבשמיים. וזכיתם בזה, וזוכים בזה אחרים, ועוד עסקו בזה אחרים בעזרת השם, שבזכות הנתינה, האהבה, החסד האמיתי, אנחנו נמשיך להגדיל תורה ולהדיר אמן ואמן. קהל קדוש, אנחנו מכאן לעוד שיעור. הקדוש ברוך הוא יברך את כולכם. אני מודה לכם מקרב ליבי. כן ירבו כמוכם, שדואגים למצווה הגדולה ביותר אצל השם יתברך. וזה זיכוי הרבים. אבא שיש לו בן בשבי, הוא יאהב הכי הרבה בעולם את מי שיחזיר לו את הבן שלו. בזכות השיעור הזה, אם מישהו יחזור עכשיו בתשובה, הקדוש ברוך הוא יאהב את כל מי שנמצא כאן, דאג להיות כאן, אפילו עזר למשהו קטן, כדי שהערב הזה יתקיים, יצולם ויופץ בכל העולם. השם יברך את כולכם. אלה שכאן בבית ואלה שבארץ ובחוץ לארץ ובכל מקום ומקום שרואים את השיעור הזה. השם יברך אותנו בכל הברכות שבתורה כולם. תן לנו רפואה וחיים, ובכל אשר נעשה לנו סייעתא דשמיא גדולה, שכל אשר נעשה בקדושה ובטהרה נצליח אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. לאלה שיושבים בבית, לאלה שרואים את השיעור הזה בבית, בעזרת השם יתברך, אני רוצה להודות לכל התומכים והתורמים של הארגון, למען שנפעיל את השיעורים האלה היום באיכות הכי גבוהה בלייב, ולמען שנגיע לכל מקום מקום ונכסה את כל ההוצאות. כמובן, גם לאלה שכאן בבית, על כל העזרה והתמיכה. באמת תודה מקרב ליבי בשם כל הישראל שזוכים לראות את השיעורים ובאים לשיעורים בחיני חינם. אז אני מודה מכאן לכל מי ששייך לארגון, תומך בארגון, אוהב את הארגון, מפיץ את השיעורים, שמברך אותו, שלא יקרב אליו, לא נגע ולא פגע, לעולם ועד. יהיה לו שמירה עליו ועל ילדיו, לעולם ועד אמן ואמן. מי שרוצה לקבל את השיעורים האלה כשייצאו, להזמין שיעורים וכדומה, כל שאלה, כל דבר שקשור לארגון, אליי, כל דבר שקשור אלינו, 050-63-222-63. השם יברך את כל עמו ישראל, ונראה ישועה, ונראה גאולה בקרוב, עם הפסח, כמו שאומרים החבדניקים, חג הגאולה, פסח הזה ניגאל, ויבוא משיח ויגאל אותנו במהרה בימינו, אמן ואמן. זהו, ברוך הוא.